אני מקווה שיהיה פה קצת יותר טוב, אם לא, אני כנראה, לצערי הרב, אמצא את עצמי במקום אחר. אני מסתובבת בכל הארץ כבר שנתיים וחצי, בהקרנות והרצאות סביב הסרט שלי, אחרייך, וואראקי. הדבר הכי גדול שאני מרגישה שעשיתי בעשור האחרון זה הסרט, ובעיקר להצליח לסיים את התהליך, תהליך של 7 שנים. זה אומר גם לעבור איזשהו שלב באבל על אימא, וזה היה משהו שהיה לי לא פשוט לעשות. אחד הדברים שעשיתי מיד אחרי המוות זה גלח פה. אמא שלי הייתה חולה לאורך כל ההתבגרות שלי, אז היא התבגרות קצת אחרת. את מחויבת להיות הרבה יותר בוגרת ואחראית ממה שהגיל שלך באמת. עם המוות שלה זה קרה לי ולאחים והאחיות שלי, שכולנו היינו חייבים לעשות איזה משהו פתאום, טיול, תבנו לאבא של צניחה חופשית, אני עשיתי גלח, כל מיני דברים כאלה שפתאום את רוצה להרגיש איזשהו שחרור. אני לא יודעת אם אני אעיז לעשות את זה עוד פעם. בגלל שבאמת עשיתי איזשהו מסע בבית ועם המשפחה שדרש ממני ומהם להתקרב הרבה יותר. לפני המסע הזה היה פער מאוד גדול ביני לבין ההורים שלי. היו הרבה הסתרות, היו הרבה מטענים, הרבה שקרים. התהליך שאני עוברת עם אבא שלי בשנים האחרונות הוא מאוד מרגש אותי. לא הייתי מדמיינת לפני עשור שאנחנו נהיה קרובים ברמה הזאת, ואני מקבלת ממנו פידבקים שהעניין הזה הוא הדדי. אחד הדברים שנראה לי הכי חשובים שלמדתי זה לעבור מתודעה של קורבן לתודעה של מחליטה, של מובילה, ושל להיות קורבן זה בחירה. בהתבגרות זה היה מאוד מתסכל, לא לדעת מי אני, מה אני, לאיזה קבוצה אני שייכת, להרגיש שאני בתוך מסלול שטבו לי אותו, בין אם זה ההורים שלי או החבר'ה מעומר או החבר'ה מתל שבע. אני צריכה להכיל על עצמי כל מיני תנאים שאני לא באמת רוצה אותם. ותוך כדי המסע הזה הבנתי שזה לגמרי בחירה איך להסתכל על זה, ובחרתי לא להיות קורבן של העניין הזה. התקווה שלי היא כן להישאר פה, כן? אני הייתי מאוד רוצה להישאר פה ולראות שהדברים זזים למקומות אחרים. זה גם קורה לא ברמה הפוליטית, אבל בשטח. כאילו, אני כן מרגישה שכל פעולה פוליטית קשה שקורית מלמעלה מייצרת בין היתר בשטח דווקא פעולות שהן הרבה יותר מעוררות תקווה. השאיפה שלי, תסלח לי שאני לא מדברת פה פוליטית ומדינית, אבל היא להקים משפחה ולגדל בנות ובנים. זה הדבר שאני רוצה לעצמי בעשור הבא.